הכיתה לפני חצות, אף אחד לא רוצה לישון. לגמור את הלינארית עוד הערב, אחרי 3 שעות עוד לא כיבו את האורות. את המדרגות שוב לבדי יורדת, להעיר את השומר או בכיתה להישאר. אני שואלת, אני חוזרת לכיתה, הם פתחו שם ארוחה, קרקרים עם טונה שוב אוכלת. ולבנה באקדמיה עם ראייה לעתיד, ולקיבה לסוף קורס לומדת, ממנים להגשה למדריכה. אני נואשה, לילה לא הולכים לישון. שיעור מתמטיקה היום, שוב שכחתי מחשבון. את הפונקציות לבדי מחשבת, אני רוצה לאכול, את המורה צריכה לשאול. תוכנה בחוץ היא אומרת, מריחה פתוח מתבודקת שוב את התפריט. מאושרת, היום לא יום ראשון, נראה לי כדאי תלכי לישון, את ממש מעופפת. היא מכינה רמז לשנו ואני שוררת את הכל. מכאן הבוס אולי נברח אומרת, שרה בדירה נטושה ממש רחוק מהמקלחות. איזה רחוק. הקבוצה לפני חצות, לחסי לא נותנות לישון. לשנות את השם כל רגע, כבר חצי שנה עברה ושום דבר לא השתנה. אין לנו מדריכה וזאת טרגדיה,